חשבתם שאין ציונות בתקשורת? חשבתם שאין חיוביות? יש בית ספר חדש שנפתח, והוא במגמה להכניס עיתונות חדשה לתוך עולם התקשורת. כאן בקפה ג'ו בירושלים מתקיים ערב מיוחד, פתיחה של שנה שנייה של בית ספר לתקשורת ציונית דתית. אנשים ערכיים רוצים להיכנס לתוך התקשורת וחסר להם כלים. בבית ספר עובדה הם יקבלו את הכלים. לאור קריאתו הגדולה של אורי אורבך, הטובים לתקשורת, אני כאדם שעוסק בעניינים מעשיים החלטתי שצריך ליישם את הפרויקט הזה ולדאוג שבאמת ייכנסו כמה שיותר אנשים בעלי השקפת עולם לאומית. כל המטרה של בית ספר כזה היא לתת כלים מקצועיים לאנשים שיש להם את הרקע הנכון. אם אתה מחבר בין רקע נכון לבין כלים מקצועיים, יש לך תקשורת ציונית. מה לומדים בבית ספר עובדה? לומדים טלוויזיה, רדיו, כתיבה לאינטרנט, לעיתון, עריכה, איך לבנות כתבה לכל מדיה. יש לנו תחום של דוברות ויחסי ציבור, קורס שמתעסק בזה. מה שמיוחד בבית ספר שלנו, בניגוד לבתי ספר אחרים, זה הקטע הפרקטי. מלמדים אותם את הצורה הפרקטית ביותר, בלי דברים מסביב. איך כותבים נכון, איך ניגשים נכון לסיפור, איך יודעים מה נכון, מה לא נכון בתקשורת, ואיך מסקרים אמת. מה למדת בעובדה? בעובדה למדנו תקשורת כללית, תקשורת מעשית. אנחנו ממש מרגישים את החומר הלימודי, איך שהוא מתקיים בפועל. זה נכון שפעם התקשורת הייתה סטטיסטית, יותר גברית, יותר תל אביבית, יותר שמאלנית, והיא לאט לאט נפתחת. זה דבר שהוא, שכל הפריזמה של האנשים שנמצאים בתקשורת השתנתה והיא רחבה הרבה יותר. אני חושב שאחד היתרונות הגדולים ביותר היום של התקשורת זה לא רק שיש יותר עיתונאים דתיים שהשתלבו, אלא של הצרכן הדתי, למתנחל, לאיש השמרני, שהוא רוצה לפנות לתקשורת, יותר קל לו היום לפנות לתקשורת. יש כבר כמה כיוונים של אנשים שפועלים להכניס אותי בתוך המקומות. אני מקווה שבעזרת השם, כמו כמה בוגרים שכבר נכנסו, גם אני אזכה להיכנס לזה. אנחנו באים לקבוע עובדה, עובדה בשטח. העובדה בשטח היא שהציבור הדתי-לאומי צריך לבוא ולהשתלב בתקשורת הכללית, צריך לבוא ולהגיד את הדברים שלו בתקשורת החילונית, ולכן זה היה חשוב לנו לקבוע עובדה בשטח, וזה השם של הבית ספר. תודה רבה.